הטיפ השלישי זה טיפ שלנו כישראלים לעתים לא כל כך קל לנו. מערכות יחסים ולשמור על מערכות יחסים עם אנשים. כי אנחנו בדרך כלל נוטים להיות במצבים, בוא נראה מי יותר חכם, או בעברית אני רוצה להראות שאני יותר חכם, וזה מביא מיד לאגו של השני, מה פתאום, סליחה, אתה התבלבלת, ואין מערכת יחסים. מאוד ממליץ ללכת לכיוון ההפוך. מערכת היחסים יותר חשובה של מי יותר חזק, של מי יותר גדול, זה לא מעניין את אף אחד. ובמיוחד בשוק הקטן שלנו, לא חשוב איך ולמה וכמה, תמיד נפגשים לפחות בשני סיבובים. תמיד נפגשים, ולכן מערכות היחסים בכל מקומות העבודה, עם העובדים, עם הלקוחות, זה דבר פשוט. דרך אגב, לא צריך להשקיע אנרגיה, להפך, זה חוסך אנרגיה. זה חוסך אנרגיה. קל מאוד להתחבק, קל מאוד להתחבק, זה קל וזה עובד נהדר. כן, ובסוף אנחנו אוהבים אנשים, חבר'ה. אני לא יודע, נדמה לי. יש כאלה עם יחסי מחשב, אבל רובנו עם יחסים עם אנשים. אז כן.